עמית פאקינג גרידיש. וצוות ריכוז, גאים להציג סמינר אמצע 2019. יהיה קצר. תלינו שלט בתיכון, התחיל לרדת גשם, הסמינר על ההמון, אבל שווה כל שקל, מפה לשם קוצר הסמינר. מבחנים חרד דבר, מרון גולן יא בכיינים, תכלס מיניסטים נטחנים. שכבה גרם בראשון, שעות שינה זה לא מקום ראשון, בלילה אין אחד שהלך לישון, סמינר ממש ממש קצר בראשון. גיא יוחמן אגדה. שוטרימי. הפעם ישנים על הרצפה, אין לנו פה חדר, רעמים זה אגדה. ראיתם כבר את הסוואצ'ר? שכבה גדיר זה לא פשוט, לא רואים פה שום טעות, מיני ספוס מהמרוץ, ולא לצאת זה לא תירוץ. שכבה גרם בראשון, שעות שינה זה לא מקום ראשון, בלילה אין אחד שהלך לישון, סמינר ממש ממש קצר בראשון. סמינר ממש ממש קצר בראשון. גיא יוחמן.